מה משותף לרהיטים האלה? הם עשויים מקרטון. כן, קרטונים כאלה שרואים ברחוב. הם קלים יחסית, אבל למרות שהם עשויים מנייר ודבק, אפשר להשתמש בהם כמו ברהיט רגיל. הם יכולים לשאת משקל, אפשר לשבת עליהם, אפשר לאחסן בהם דברים, ואפשר לנקות אותם עם מטלית רטובה בלי בעיה. היי, אני נעמה, אני מעצבת גרפית ויוצרת בחומרים וטכניקות שונות. אז למה בעצם ליצור עם קרטון? זה חומר זול שאפשר למצוא בכל מקום. קל להכין את הרהיט בבית, לא צריך שטח גדול ולא צריך להשתמש בכלי עבודה כבדים. צריך בעיקר סכין יפנית ודבק. זה מאוד מספק ליצור משהו מיוחד מחומר פשוט. וזה הכי כיף לראות את התגובות של חברים ומשפחה כשמספרים להם שמה שעשיתם עשוי בעצם מקרטון. בקורס הזה נלמד איך מכינים רהיטים מקרטון כך שהם יהיו חזקים ויוכלו לשאת משקל, איך עושים גימור יפה ומקצועי, איך צובעים כדי לקבל מראה דמוי עץ, וגם איך מחברים רגליים, מכינים קופסאות ומגירות פשוטות, איך מתמודדים עם חלקים מעוגלים וצורות מיוחדות, ועוד הרבה מידע חשוב וטיפים. במסגרת הקורס נראה איך בונים שידה קטנה, בשולחן קפה או שולחן ושרפרף לילדים. אבל תוכלו לבנות בנוסף רהיט אחר שתרצו. הקורס מתאים גם למתחילים, כי אנחנו לומדים הכל צעד אחר צעד. אנחנו אפילו נתחיל עם בניית קופסה פשוטה בשביל להתאמן על השימוש בחומרים. והוא מתאים גם ליוצרים מנוסים שרוצים ללמוד מיומנות חדשה וטכניקה חדשה ומעניינת. אז יאללה, מתחילים.